שלום גברת. כן. שמי נחמן, רציתי לבקש. אם אפשר, אולי יש לך איזה סיפור בשבילי? אתה הגעת לפה לבד. ברגע שהם יודעים שאתה עם דרייבר, העסק עבוד, אתה לא תראה לירה. אתה נכנס פנימה ומתיישב. אנחנו מתחלקים 50-50. אתה מספר לו על כל הצרות שלך, על הצרות של האבא שלך, של הסבתא שלך. אתה מבין? כן. אתה צריך איזה סיפור. תמיד תבוא עם סיפור. אני מכיר אותך, לא? לא. איי, איי, איי. אנחנו הולכים להרביץ מכה אדירה. נוסעים לירושלים באמצע הלילה לפני שהשלג נתפס חזק. מעמיסים שלג, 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 מגיעים לבני ברק, ואז מה? מה? כל בני ברק באים לשחק אצלנו בשלג. שיפה לשבי.